שלום תלמידים יקרים. אז היום הגעתי לעוד שיעור, אוקיי? אבל הוא מיועד לתלמידי כיתה ג', סוף התלת, אוקיי? אז איך שאנחנו מכירים, אצלנו בדרום אנחנו לומדים את האותיות ואת התנועות בכיתה ג', נכון? עכשיו, מה שקרה, שהיינו בתקופה מאוד קשה, ולא יצא לנו באמת לסיים את כל התנועות ואת כל האותיות, אוקיי? כמובן, גם היה לנו מאוד קשה עם להסתדר עם מחשב. כי חלק, לא לכולנו יש מחשב וגם אינטרנט בבית, אוקיי? אז לי קוראים סנדרה. אני מגיעה מאזור הדרום, אני מלמדת גם בבתי ספר בדרום, אוקיי? והיום אני מקדישה את השיעור שלנו במיוחד לתלמידי כיתה ג', אוקיי? الحصة اليوم هي للصف الثالث واحنا بنتعلم التليليم، تنوعات، النقاط اللي هي كمات وبتخ، اوكي؟ الفتحة. אז בואו נתחיל. בואו נראה מה יש לנו היום. אוקיי, אז מה נעשה היום? מה נלמד היום? איך רח נתעלם היום? אנחנו נכיר את הצלילים כמץ ופתח. في عنا النقاط اللي احنا لما نقط الكلمات في عنا كمات وبتخ. في عنا الفتحة. بالعربي احنا بنقولها الفتحة. אנחנו גם נקרא משפטים קצרים עם תנועות. למשל, אנחנו, אחרי שאנחנו נכיר את התנועות, את הצלילים, קמץ ופתח, אנחנו חייבים לקרוא משפטים. וגם בהמשך, אנחנו גם נקרא פסקאות קטנות, אוקיי? אז ברגע שאנחנו מכירים את התנועה, אנחנו משלבים אותה במילה או במשפט, ואנחנו קוראים אותה. ככה אנחנו מצליחים להבין יותר לקרוא, אוקיי? אנחנו בסוף התלת מתעלם القراءه. אז الدرس اليوم هو عن القراءه. كيف נראה? בתנועת קמץ ופתח, בחרקת אל-פתחה. וכמובן בסוף, כדי להבין את זה, אנחנו נתרגל. אני אתן לכם משימות של קריאה, אוקיי? אז חשוב מאוד שאנחנו כל הזמן בשיעור שלי עכשיו, שאתם תקראו יחד איתי, אוקיי? ואני אתן לכם גם זמן שאתם גם תקראו לבד. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז לפני שאני מתחילה את השיעור שלי, אוקיי? אבל מה אנחנו נבלש אל-חסה, אני רוצה שכל אחד מכם יכין מחברת, אפשר להשתמש במחברת העברית שלנו, או אפשר בכלל לקחת דף, ועיפרון, אוקיי? וכמובן צבעים, אוקיי? כי אנחנו נצבע חלק מהדברים. למשל, כשאני אומרת לכם קמץ, פתח, אנחנו יכולים לצבוע כדי לזכור את זה, בצבעים שאתם רוצים, אוקיי? אז احنا בדנה דפטר, או ורקה, בדנה אלם, ובדנה אלוואן, אוקיי? אז אני מחכה לכם כרגע, אני הלא בנתזרקום, עשן אינטו ג'יבו אל אגרד. בבקשה. ممتاز. اذا انتو حضرتوا الاشياء وهلا احنا بدنا نبلش الحصه. بس في عندنا دفتر، قلم والوان. ممتاز. بس بون ندخل. از ايخ اني نسمع، اوكي؟ از יש لي ايت الدبر ريشون، تيروا ايخ اذا نراه. ده نراه كذا. نכון؟ بطيش. ده نراه כמו بطيش. زي شكوش. اخشف سيمو لب. بجد شو نراه כמו بطيش؟ ברגע שאני לוקחת את האות, אוקיי? אז בואו למשל ניקח את האות הראשונה שלי. אז יש לי למשל את האות ג', אנחנו למדנו את האות ג', אז יש לי את האות ג', אוקיי? אני יכולה להדביק את האות פה, אוקיי? ואני רוצה עכשיו לצייר את הקמץ מתחת לג', אוקיי? עכשיו שימו לב, ברגע שיש לי ג' ומתחתיה יש את הקמץ, אוקיי? זה אומר שהיא קיבלה מכה מאוד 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 חזקה מהפטיש, נכון? זה אומר גא, נכון? גא. אז איך אני אומרת את זה? גא. אז יש לי גא, גא ארוכה. זה כמו למשל בערבית, למה احنا يكون في عندنا حرف الجا, حرف الجيم, אוקיי? גימל, ג'ים. למה انا بضيف الكمات فبتصير جا, جا. אוקיי? עכשיו, וגם כשיש לי למשל פתח. עכשיו זה נשמע טיפה אותו דבר, אבל בפתח
מה אני עושה? בואו קודם כל ניקח את זה. אוקיי, עכשיו שימו לב, הפתח היא קיבלה סתירה קטנה, אוקיי? סתירה קטנה, וזה היא אמרה, אה, אוקיי? אז גא, גא, אוקיי? ואם אני רוצה עכשיו לרשום את זה בערבית, אז יש לי חרף ג'ים, אוקיי? ועדי פתחה, ג'ה. אז כמץ, אוקיי? ג'ה וג'ה, ג'ה, פתחה. הנה פתח, פתח, פתחה. אז ג'ה, פתחה, אוקיי? אפשר למשל לקחת אות-אות, למשל יש לי את האות, יש לי את א', אוקיי? אז יש לנו למשל א', אם אני עכשיו כותבת א', בואו ניקח את זה, אוקיי? ואני שמה את האות א', אוקיי? עכשיו שימו לב, יש לי א', אם פתח זה א', ואם כמץ, אוקיי? אם אני כותבת עם כמץ, אז יש לי א, אוקיי? א. וגם יש לי את הוו, אוקיי? עם כמץ, ו, או עם פתח, אז זה ו. ויש לי למשל את האות חטא, אוקיי? שימו לב, חטא, אז ה, או ה, נכון? ה, ה, אוקיי? חשוב מאוד שאנחנו גם נתרגל בבית עכשיו. מה שאני רוצה שאתם תעשו, אני רוצה עכשיו שכל אחד יפתח את המחברת שלו ויצייר את הקמץ. אוקיי? אנחנו יכולים לעשות את זה ככה, שימו לב, ואנחנו יכולים לצבוע את הקמץ. אוקיי? ואנחנו גם יכולים למשל לכתוב את הפתח. אוקיי? ואנחנו יכולים לצבוע את הפתח. אז כאן, א, כמץ זה יותר ארוכה, א, וכאן זה א, פתחה, קסירה. אוקיי, יפה. אז בואו נמשיך. עכשיו יש לי רשימה של מילים, אוקיי? אמרנו שאנחנו קודם כל מכירים את התנועות, אז אמרנו שיש לנו כמץ ופתח, אוקיי? פתחה, כן, אל-פתחה טווילה ופתחה אל-קסירה. ואז אנחנו בעצם משלבים את זה בתוך המילים. אז יש למשל את המילה הראשונה שאנחנו עכשיו קוראים אותה, בבון, אוקיי? אז ב, ב, בלון, בלון, א, ב, א, ב, בשר, אוקיי? בשר, שימו לב לה, ב, ויש לנו את המילה ב, ב, אוקיי? וגמל, ג, שימו לב, גמל, זה כמו אמרנו ג'ה, נכון? זה אותו דבר, ג'מל, גמל, מתנה, אוקיי? קצר, מתנה, מים, מחסן, אוקיי? אז יש לי את האות M בערבית למשל, עם פתחה, מ. מחסן. שימו לב עוד פעם. ב. ב. א. א. ב. ב. שימו לב לעליות שלי, נכון? ג. מ. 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 אוקיי? עכשיו, אני רוצה שכל אחד מכם יקרא את המילים, אוקיי? אפשר גם לכתוב את המילים במחברת שלנו, או בדף שיש לכם. כל אחד מעתיק את המילים עכשיו למחברת, אוקיי? احنا ننسخ الكلمات للدفتر و احنا بنقراهم مع بعض. اوكي؟ אז אני אשאיר לכם זמן כדי שתרשמו את זה. בבקשה.
כל הכבוד תלמידים, מומתז יא טולאב. יש חלק מהתלמידים שלחו לנו עכשיו הקלטות שלהם, שהם בעצם מקריאים את המשפטים, את המילים. אוקיי? אז בואו נחזור טיפה על המילים. יש לנו בבון, בלון, אבא, בשר, ב, ג, ג, מל, מתנה, מים, מחסן. כל הכבוד, יפה. אז מאוד חשוב, במיוחד בכיתה ג' שאנחנו נחזור על הקריאה כל הזמן, קריאה, קריאה, ככה אנחנו מתחזקים. אוקיי, אז בואו נראה. עכשיו, שימו לב, יש לי מה מתחיל ב-ב ו-ב. אוקיי? למדנו חלק מהדברים. עכשיו שימו לב, יש לי את התמונה הראשונה, בלון, בצל, בית, בבון, בננה, וכמובן אבא, אוקיי? עכשיו, אני רוצה שכל אחד ירשום מה מתחיל במה, אוקיי? אפשר גם לכתוב את המילים, אם זה מאוד קשה, אז אפשר פשוט לכתוב את המילה, ואז אנחנו נתקן בהמשך. אז אני אתן לכם טיפה של זמן, אוקיי? אני רוצה שכל אחד עכשיו ירשום את זה. בעתיקום הלאוואת, מומכן איך ננוקטוב אל כלימת, תבעון אסור, פיין די סורה, כל סורה בכתוב איש היא. סורה אלאולה, למשל, בלון. אז פיין די סורה אלאולה בכתוב איש היא. סורה תניה, בסל. סורה תלתה, עינה, בית. וסורה רבעה, פיינה, ארד. סורה אלחמסה, פיינה, בננה, או מוז. וסורה אלאחירה, פיינה, אב. אוקיי? אז בדי כל ואחד ممكن نرسم الصورة وممكن نكتبها بالعربي ونكتب جنبها ايش هي بتبلش او اسمها. اوكي بس بون ندخل انا مخكاله التشوبات שלכם. יפה, כל הכבוד תלמידים, מומתז יא טולאב. יש ילדים שכבר שלחו לנו תשובות, אז אנחנו יכולים כבר לראות מה הם כתבו. אז בואו נראה. הנה, תראו. אז יש לי למשל תמונה ראשונה, זה בעצם בלון, אוקיי? בלון. תראו, זה קצר, בלון. המילה השנייה, בצל, אוקיי? בצל, בצל. ויש לנו את המילה הבאה, בית. אוקיי? זה נורא קצר. בית. ובפון. ויש לנו את המילה בננה. אנחנו אוכלים בננה. אוקיי? ויש לנו את אבא. אוקיי? יש לנו את הבית עם קמץ. ואת האלף יש לנו עם פתח. אבא. אבא.
אוקיי? אז מאוד חשוב, מאוד חשוב שאנחנו נכיר את המילים, אפילו אם אנחנו טועים אם זה קמץ או פתח, אבל חשוב מאוד שאנחנו נבין, נדע איך זה נשמע, אוקיי? נערף כיף סוט בטלה, ב, פתחה, ב, פתחה טווילה, א, א, קסירה, א, אז טווילה, צח? אז בואו נתמשיך, בואו נראה. עכשיו אנחנו הולכים לחלק של הקריאה, אוקיי? כי אמרנו שבכיתה ג' אנחנו מאוד מאוד, כל הזמן, כל הזמן וכל הזמן, אנחנו מתעסקים בקריאה, נכון? אז מאוד חשוב לתרגל את הקריאה שלנו, אוקיי? אז עכשיו, מה שאנחנו נעשה עד סוף השיעור שלנו, בעצם אנחנו נקרא פסקאות קצרות, אוקיי? ואתם תתרגלו, אתם גם יכולים לרשום את זה במחברת, בשביל לתרגל את זה בזמנכם החופשי, אוקיי? אז احنا هلا لحديت ما نخلص الدرس بدنا نضلنا نقرا لانه قلنا القراءه كثير مهمه بالصف الثالث اوكي אז ممكن احنا نقرا انا بقرا وانتم بتقروا وممكن انه نسجل الرناب دفتر اوكي ممكن كمان نلونه مش بس بقلم رصاص ممكن بالوان اسموني كاخ لمشال اتا بيسكا هريشونا اوكي اتا تكست كتصا אז יש لي ابا אבא, בא, מי, בא, אבא, בא. אוקיי? זה נורא פשוט. עכשיו שימו לב גם למשהו מאוד חשוב, יש לי גם פה מילת שאלה, מי, מן, ויש לי סימן שאלה, אוקיי? אז אנחנו מדגישים גם את אלה, אז אבא, אבא, בא, מי, בא, אבא, בא, אוקיי? עכשיו, אני רוצה שכל אחד נרשום את הפסקה הקטנה הזאת במחברת, אוקיי? את הקצרה. ואני רוצה שאתם גם תקראו עכשיו בבית ותשלחו לי איך אתם קוראים. כי מאוד חשוב לי לשמוע אתכם קוראים, אוקיי? אז בואו נתחיל. כל הכבוד תלמידים. אז בעצם חלק מהתלמידים שלחו לנו איך הם קוראים, וחלק גדול גם כתב את זה במחברת שלו. אז מצוין, כל הכבוד, ממתזין. אז בוא נחזור על זה טיפה. אז יש לי אבא, בבא, אבא, נכון? אנחנו גם מנסים להבין מה המשמעות, נכון? אז מה המשמעות של אבא? אז זה בבא, זה בדיוק נשמע אותו דבר בעברית וערבית. אבא, בא, بابا جاء ابا با مي من مي با سيمان شئلا ابا با بابا جاء كل القبود اخشاب انا يقوله لعبور للتكست تبع שלנו اوكي التكست تبع هو خوزر على
על המילים, אוקיי? עד שאנחנו מגיעים למשפט שלם, אוקיי? כי אני רוצה שאתם תתרגלו את זה ותבינו את זה יותר טוב. אז בוא נקרא. דן, דן. שימו לב, דן. אז יש לי קמץ, נכון? דן. דן, אכל. דן, אכל. מרק. דן, אכל. מרק. צח. אוקיי? אז יש לי דן, דן, אקלה. דן, אקלה. שורבה, נכון? אז דן, אכל, מרק, צח. בסדר? אז עכשיו אני רוצה שכל אחד מכם ירשום את המשפטים האלו, אוקיי? את המשפט שיש לנו כאן, לפי הסדר של הפירמידה, אוקיי? ויקרא את זה בבית, אוקיי? ואני מחכה לתשובות שלכם, אני מחכה לשמוע שאתם קוראים את זה, כדי לתרגל את זה. אוקיי? אז בדי כל واحد هلا يكتب الجملة الموجودة عندنا هون حسب الترتيب. هي منظرها زي البيراميدا قلنا زي الأهرام. אז احنا بنكتبها وبتبعتوا لي كيف انتوا بتقروا. אז انا هلا بنتظركم وبستنى وبشوف. بكشا لادخل. מצוינים. אז תלמידים יקרים שלי, אני כבר יכולה לראות שחלק גדול שלח לנו בעצם, הוא רשם את זה במחברת וגם הקריא את זה. כל הכבוד. אז בואו נחזור על זה ביחד. דן, דן, אכל. דן, אכל, מרק. דן, אכל, מרק, צח. יפה, כל הכבוד. הקריאה אמרנו מאוד חשובה. كتير مهم احنا نقرا عشان هيك احنا في عنا ترجلين اللي هي للقراءه فانا لما هقرا انتم ممكن كمان تقروا معي عشان انتم تفهموا احسن واحسن اوكي هلا بون افول تيكست تبع شلانو اوكي اخشاب יש לנו פירמידה טיפה קצת ארוכה اوكي אז יש לנו גל גל ראה اوكي גל ראה דג גל ראה דג קטן. גל ראה דג קטן בים. אוקיי? בואו נחזור על זה עוד פעם. אז יש לנו גל. גל ראה. אוקיי? שימו לב. גל ראה דג. גל ראה דג קטן. אוקיי? גל ראה. מי יכול להגיד מה פירוש המילה ראה? זה בדיוק כמו ערבית, ראה, ראה, אוקיי? גל, ראה, ראה, דג קטן. אז מה זה דג קטן? סמקה, סגירה, בים.
في البحر. قال رأى سمكة صغيرة في البحر. اوكي اخشاب اني رصاش كل اخد اوت بام يرشوم اتا بيراميدا شلانو اوكي ويكرا اتزه لا هوريم افشار جام لكريزة لهوريم او لخفيريم شلانو اوكي. از بدي كل واحد منكم يكتب الفقرة الصغيرة اللي عندنا هون ويقراها لأصدقائه او لأمه وأبوه. اوكي از اني مخكا لخم كرجع بكشا بو ندخل. כל הכבוד תלמידים. אז חלק גדול באמת גם שלחו לנו את הפסקה הבאה והם קראו את זה. מצוין. מומתז יא טולאב. פי כתיר בעתו ועם בג'אובו מענה. אז אני אחזור על זה טיפה. גל, גל, ראה, גל, ראה, דג. גל, ראה, דג קטן. גל, ראה, דג קטן בים. אוקיי? אז גל, אוסם ולד, אוסמו גל, גל שהדה סמקה סגירה פי אל בחר. אוקיי? אז בוא נעבור, בוא נמשיך הלאה. עכשיו יש לנו עוד פסקה, אוקיי? שהיא מתחילה בטף. תמר, תמר, אוקיי? שימו לב, תמר. תמר קנתה. תמר השתרת. תמר קנתה מתנה. תמר השתרת הדיה. תמר קנתה מתנה לדנה. אוקיי? תמר השתרת הדיה לדנה. עכשיו, אנחנו נעשה אותו דבר. נכון שזה קצת טיפה משעמם, אבל חשוב מאוד שאנחנו נקרא. אז כל מה שאנחנו עושים כרגע זה בעצם מדגישים את הנושא של הקריאה בכיתה ג', אוקיי? אז למדנו קמץ פתח, אנחנו משלבים את הקמץ פתח בתוך המשפטים שלנו, ואנחנו קוראים וחוזרים על זה. ככה בשביל לחזק את הקריאה שלנו. אז אני רוצה כרגע שכל אחד ירשום שוב את הפירמידה שיש לנו ויקרא את זה מול ההורים שלו. אוקיי? וישלח לנו את הקריאה שלו. אוקיי? כל واحد بقرا النص اللي عندنا اياه هون بنسخه بالدفتر وبقراه قدام اهلي. اوكي؟ وممكن تبعتوا لنا اياه عشان احنا نسمعكم كيف انتوا بتقروا. بس بدنا ندخل
כל הכבוד תלמידים, גם חלק מאוד גדול שלח לנו את הקריאה שלו, אוקיי? אז אני מדגישה את זה שוב. תמר, תמר קנתה, תמר קנתה מתנה, תמר קנתה מתנה לדנה, אוקיי? תמר אשתרת הדיה לדנה. מצוין, יפה. אז בואו נמשיך. עכשיו יש לכם משימה. יש לנו כאן מילים, סליחה, יש לכם כאן אותיות, אוקיי? עם התנועות שלהם. אני רוצה שכל אחד ייקח, יחבר בעצם את האותיות למילה, אוקיי? וירשום את המילה במרובע הלבן, אוקיי? אפשר להסתכל, אפשר להיזכר במילים שכבר למדנו, כמו אבא למשל, או מי, בא, כל המילים, ואפשר לכתוב אותם. אז בואו תיקחו לכם זמן. אפשר לצייר את המרובע במחברת שלנו, ممكن نرسم المربع في الدفتر ونكتب الكلمات. اوكي؟ אז احنا هلا بدنا ناخذ من الاحرف هذول ناخذ احرف ونكون كلمه. اوكي؟ ونكتبها بالدفتر. אז انا اخشاب مخكه لكم، انا عايزه شكل احد اخشاب يعسى التترجيل ويشلح لي انا مخكه لراوت التشوبات שלكم. אז ببركشه. מצוין, כל הכבוד תלמידים. אני רואה ששלחתם לנו תשובות. מצוין. אז בוא נראה. הנה. אם אני לוקחת, אני מתחילה לאסוף את האותיות שיש לי כאן, אז המילה הראשונה שנוצרת לי, נוצרת, היא אבא. אוקיי? אז יש לי, אין לי אל כלמה, אבא. מילה הבאה זה בא. ג'א. בא. الكلمه اللي بعديها في عندنا با ا اوكي ومي اخشاب بيمشيخ نحن جام نلمد اتخيريك بينما نحن لو لمدنا اتخيريك אבל بيمشيخ نحن جام نلمد اتزه אז יש لي ا با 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 ا ومي אז كل القبود אז بون نمشيخ اخشاب لسيكم بون نسكمت ما شلمدنا كرجا ما لمدنا اليوم הכרנו תנועות של הקמץ ופתח, או הצלילים, אפשר גם להגיד תנועה או צליל. אז הכרנו את הציל קמץ ופתח, הנה, לדוגמה, אז יש לי כאן קמץ, אוקיי? בעצם הקמץ היא אומרת תנועה שהיא מתמשכת טיפה, כ-א, אוקיי? כמו הדוגמה של א, ולמדנו את הפתח, שזה בעצם א, אוקיי? אם אני עושה את זה ככה, אז יש לי בעצם, זה הופך להיות לפתח, אוקיי? וזה א. ושילבנו את הקמץ והפתח בתוך המילים, אוקיי? והמשפטים. אוקיי, בהמשך, בשביל שאנחנו נחזק את
קריאה שלנו, אנחנו קראנו המון טקסטים קצרים, אוקיי, וכתבנו אותם גם במחברת, אז פתרנו תרגילים, היה לנו תרגיל אחד, חלנה תמרין ואחד, ואיחנה קראנה, כי אמרנו, אינו איש, איחנה בסוף התלת, איחנה מדגישים מאוד מאוד מאוד, איחנה מנתעלם כתיר כתיר כתיר, ומנשדד כתיר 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 על אל-קיראה. אוקיי? אז עכשיו, בתקופת החופשה שלכם, חשוב מאוד לא להזניח את הקריאה. אתם יכולים למשל לקחת ספר, לקרוא, כל הזמן לחזור על הקריאה, בשביל שכשנגיע לכיתה הדלת, אז אנחנו נקרא בצורה שוטפת, נראה בטריאה סריעה ג'דן ומתמקינה. אוקיי? אז תלמידים יקרים שלי, תודה רבה שהשתתפתם בשיעור, ותודה רבה ששלחתם לנו את התרגילים שלכם. אני מאוד שמחתי ללמד אתכם, ואני מאוד מקווה שלמדתם ממני. אז בהצלחה, ונתפגש בעוד שיעורים. להתראות.